ארוחת בוקר במטוס. שכחתי לצלם את זה איך שזה הגיע. בכל אופן יש כאן מיץ תפוחים, לחמנייה, חמאה, ריבה, מים, ובדבר הזה שסגור שם, לא יודעת מה זה, תכף אני אפתח ונראה את זה. אז הנה, פתחתי את זה. יש כאן חביתה, אני חושבת, עם פטריות וטוסט עם גבינה צהובה, כמובן. ירקות, גבינה, וזה נראה לי סלט חצילים. תכף אני אפתח ואני אדע. טוב, אז זה לא סלט חצילים, זה מוזלי, זאת אומרת אני מזהה בטעם רק את הקווקר שבו לשועל, ובאמצע זה כנראה ענב, אבל זה כן ירקות עם זיתים וגבינה. זו ארוחת הבוקר במטוס בדרך מאיסטנבול למקסיקו סיטי. Yeah.